לא יכול להיות שחיילים יושבים עם סמארטפונים בתוך המוצבים בעמדות כשהם בסמארטפון כל הלילה. לא ייתכן שחיילים נמצאים בתרגלש עם סמארטפונים. לא ייתכן שחייל במקום לגשת לממקף לדבר איתו מדבר איתו עם סמארטפון. לא ייתכן שמפקדים נמצאים בקבוצות הוואטסאפ עם סמארטפונים נותנים פקודות בסמארטפונים. לא ייתכן שסמארטפונים נכנסים לתוך צוק איתן מאות סמארטפונים ובעצם נקודות תיקון לכל חייל שהולך עם סמארטפון ויכול להרג הרבה יותר. זה מה שיקרה במלחמה הבאה. אני בא לרמטכ"ל, אני בא לאלופי הפיקוד, אומר, אוקיי, סמארטפונים, מה הבעיה לתת פקודות, לעקוף אותה? מי שנכנס לשיעור הסמארטפון בחוץ, מי שהולך לתרגיל, משאיר במחנה, חוזר, לוקח אותו. מי שעולה במוצב לעמדה, שם את זה בתיבה, חוזר, מקבל אותו. מה זה הדבר הזה שהולכים בכיסים סמארטפונים, וכאן מתנהל שיח שפשוט מאבד כל מנהיגות ופיקוד, חוסר שליטה מוחלט. וזה סמארטפון שלא יעבוד במלחמה. פשוט עולם שהשתגע. חוסר ניהול שגרת טיפולים. חבר'ה, לא עולה על הדעת שגדודי מילואים מסיימים תרגילים של שבוע יורדים מהכלים ולא מטפלים בנשק. אין צבא בעולם שחיילים לא מטפלים בנשק. אני בוגר מלחמות ישראל, אם לא הייתי יודע לטפל בנשק ולתקן נשק תקלות, לא הייתי חי היום. אז ספר לנו מי כן מטפל במשק. אז אני, מי? הנגד, הם באים, טובלים את זה ונוסעים הביתה. הנגד המסכן הזה. בלי לנקות ולפרק? בלי לנקות ובלי לפרק. זה, אין בעולם צבא כזה. שככה מתנהל. אני מבקש שקט. אין צבא כזה. האם זה תרבות ארגונית? האם ככה אפשר להתנהל עם צבא? שלא מטפל בנשק, גם לא ברקן, נותנים איזה שעה ונוסעים הביתה. תנו יום אחרי ארבע ימים שיטפלו, וככה מנצחים מלחמות, שאפשר לתקן את הנשק, לטפל במלחמה, לטפל בקיים. את זה לא עושים. אין חניכה וליווי ברמות היותר בכירות. כבר המ"פים נמצאים הרבה פחות בשטח, במקום 90% בזמן נמצאים פחות ב-50%. יש להם המון דברים נוספים, מיילים ומצגות ודיונים. מ"פ, תהיה בשטח 90% עם האנשים שלך, תחזור אותם, תלמד אותם. מג"דים. פחות מ-40% מהזמן נמצאים בשטח. הם כל הזמן בדיונים אצל האלוף, אצל מפקד האוגדה, קצין חיל ראשי, כולם רוצים לראות אותם, הם מסתובבים על הצירים, לא נמצאים באוגדודים, לחנוך לעבוד ולהעביר מניסיונם. אתם יודעים מה מ"פים צירים אומרים לי? למה שנהיה בצבא הזה? המג"דים בעצם לא נמצאים פה, למה שנהיה מג"ד? חבר'ה, יכול להיות שהיום קצינים שגומרים קורס קצינים לא עוברים שום שיעור מקצועי על איך מנהלים שגרה? בקורס קצינים מגיעים קצינים ליחידות ולא יודעים לנהל שגרה של מחנה, של יחידה. שגרה זה מסדרים, זה מסדרי נשק. זה יש יחידות סדירות היום, יש יחידות שלא מטפלים בנשק שלהם שבועיים ושלושה כי לא בודקים את הנשק. ביחידות הסדירות הכי טובות שלנו. הם מסדרים! זה יכול להיות שגם יש יחידות שלא חותמים על ציוד ולא מחזירים ציוד, כי אין מי שיעשה את זה וזה ויש אובדנים ענקיים. זה יכול להיות שכל נושא השמירה שקורה היום בצה"ל עם הגנבון נשק